שלום עליכם. כשהייתי צעיר הייתה כתובת בישיבה שלמדתי בה, בישיבת נחלים, פורים בפתח עד בירו המתח. גם אנחנו אבו ישראל אנחנו נמצאים סמוך ונראה לחג הפורים, תכף ומיד אנחנו נמצאים תוך שלושת ימים למתן תורה, שלושת ימי הגבלה. איזה תורה? הדו קיבלוה בימי אחשורוש. אבל צריך לדעת, כדי לקבל תורה צריך אחדות. כתוב, ויחן אנשי עם ישראל כנגד ההר כאיש אחד ובלב אחד. גם כאן, כנגד הטענה של המן הרשע ישנו עם אחד מפוזר ומפורד מכל העמים, אנחנו צריכים לבוא לידי אחדות. אחד הדברים שמביאים את האדם לאחדות זו השמחה. כשאדם עצוב הוא כועס, הוא מתרגז על אשתו, על הילדים, בעל מגיע מעבודה רעב, לפעמים זה סכנת נפשות. אכל, הוא נרגע, הוא שמח, מבסוט. אחת העבודות שלנו בפורים היא השמחה. כתוב, חייב איניש לבסומי עד אלו ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי. אומר מרן הרב הנזיר, זכר צדיק וקדוש לברכה, מי שערך את ספרי אורות הקודש, תלמיד הראי"ה קוק זצ"ל. מה זה המשפט הזה, חייב איניש לבסומי? אנחנו יודעים שכתוב חייב אדם לקרוא את המגילה ולשתותה ביום, לקרוא את המגילה בלילה לשתותה ביום. חייב אדם לעשות את זה, חייב אדם לעשות את זה. מה זה חייב איניש? אומר הנזיר, איניש זה מדרגה נמוכה. מה פירוש זה מדרגה נמוכה? מה, יש בפורים מדרגה נמוכה? אומר הנזיר, חייב איניש לבסומי, זאת אומרת שהמדרגה הזאת היא שיהיה חטא לכלל ישראל, לכולם. כי לא כתוב על אדם, אדם המעלה, לא כתוב על בני ישראל, כתוב חייב איניש לבסומי, עד אלו ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. ישנה גמרא נפלאה. כל הגמרא היא נפלאה. יש גמרא נפלאה בסנהדרין ל"ח עמוד א', שם כתוב בגמרא שבני רבי חייא ישבו בסעודה עם רבי. רבי אמר, נו יאללה תגידו דברי תורה, אתם בחורי ישיבה, שתקו, נו יאללה קדימה דברי תורה, מה יש לנו אוכל, דברי תורה, שתקו. אמר רבי למשמשים, עד ברוחמרה, תנו להם לשתות יין. נתנו להם לשתות יין, המקום מתחיל להגיד דברי תורה. עד ברוחמרה, נתנו להם יין. הסימן של הדף זה סנהדרין ל"ח עמוד א', להדביר חמר. ופה מוריי ורבותיי נשאלת השאלה. לא מדובר באנשים פשוטים, בני רבי חייא. מובא בגמרא במסכת במציע דף פ"א עמוד ב', שבני רבי חייא היו במדרגה מאוד גבוהה. הם ורבי חייא, אבא שלהם, הם יכלו להביא את המשיח. כתוב שהם היו אומרים משיב הרוח, נושבת הרוח. אם הם היו אומרים מוריד הגשם, מגיע הגשם. רצו להגיד מחיי המתים, היה רעש גדול בשמיים, ימנעו את זה מהם. הגמרא מביאה במסכת סוכה, דף כ' עמוד א' למטה, שבני רבי חייא וחייא ורבי חייא אבא שלהם, רבם ואביהם, כשהם עלו מהגולה הם החזירו את התורה לעם ישראל. בני רבי חייא הם היו אנשים גדולים, זה כתוב הרבה פעמים בש"ס, ממרו בשמם. אז מה? אז הם יושבים בשולחן של רבי, אומר להם תגיד דברי תורה, והם לא אומרים דברי תורה? רבי גדול הדור, ראש הישיבה שלהם. כן, לפעמים צריך לעשות פעולה חיצונית. אחר המעשים נמשכים הלבבות, אומר החינוך במצוות ט"ז. צריך לדעת, אחרי המעשה של האדם נמשך הלב שלו. גדולה לגימה שמקרבת את הגאולה. השתייה היא מולידה אצל האדם הרבה כוחות, ולכן אומרת הגמרא, חייב איניש לבסומי. החד הזה של פורים, של הדור קיבלו בימי אחשורוש, אנחנו עכשיו מקבלים את התורה מחדש.
מה הפירוש מקבלים את התורה מחדש? ישנה גמרא במסכת יומא כ"ט עמוד א', אומרת הגמרא ככה: קשיא עתיקא מחדתא ואני אבאר, קשה ישן מחדש. מה פשט? כאשר אדם לומד גמרא או דברים אחרים בתורה, הוא קולט והוא זוכר. אבל אם האדם שוכח את מה שהוא למד, עכשיו הוא בא ללמוד את זה עוד פעם, קשה למרות. קשיא עתיקא מחדתא, קשה ללמוד דבר שכבר למדתי אותו מדבר אחר. הרי עם ישראל כבר קיבל את התורה, ועכשיו כשמגיעים לפורים, אז אומרת לנו הגמרא, הדוקים לא בימי אחשוורוש, עכשיו יש קבלת התורה מחדש. לומדים את התורה מחדש. כאשר לומדים את התורה מחדש, צריכה לבוא יתר שאת ויתר התעוררות של שמחה ושל קדושה. ולכן בפורים, חוץ מהטעם שמביא חיי אדם, שהנס נעשה על ידי היין, צריך לבוא עוד כוח חזק, כוח עצום, כוח אדיר, כוח נפלא, וזה היין, כדי לעורר את האדם כמו בני רבי חייא, שהיו גדולים ועצומים. צריך לבוא כוח אדיר ונפלא, ואותו כוח הזה צריך לעודד, לעורר את האדם, כי קשיא עתיקא מחדתא, קשה עכשיו ללמוד את התורה עוד פעם שלמדתי אותה פעם. פעם אחת כבר. ועם ישראל כבר קיבל את התורה, מתי? כשיצאו ממצרים. עכשיו כדי לקבל את התורה צריכים שמחה. אומר המדרש שמואל בממחת קנייני תורה, התורה והשמחה הכי מהם. ואומר התפארת ישראל שם בממחת קנייני תורה, וגם רב חיים וולוז'ין, ראש הישיבה בוולוז'ין, אומר שמה שאדם לומד בשמחה ובהתלהבות, הוא לומד בשעה אחת, מה שאחד לומד, לא בשמחה, לא בהתלהבות, במשך כמה שעות. יתרה מכך, עוד דבר. השמחה, כשאדם מחייך, כשאדם שמח, כמה יפנים, כן לבן אדם אל אדם. צריכה לבוא שמחה, חיבור בין אחד לשני. היין מקרב, הסעודה מקרבת. הגויים שהיו שמה, בארצות האלה, בפרס, הם היו אנשים קמצונים, ולכן הם לא היו מחוברים לקדושה. לא רק זה, אומרת הגמרא במסכת קידושין דף ממתת עמוד ב', שהיה שם עניות של תורה. בפרס היה עניות של תורה, כי לא היה קדושה, לא היה שמחה, היה קמצנות, לא היה עוצמה. כדי להחזיר את התורה מחדש, כדי לקבל את התורה מחדש, צריך לבוא לידי שמחה. כן, דבר חיצוני לפעמים יכול לעזור לך. אנחנו נמצאים בימים אלה שיש מלחמה על התורה, בימים אלה שיש הרבה גורמים שמעציבים אותנו. צריכים לדעת שהדבר המרכזי שאותו אנחנו צריכים לא ליפול, הוא שיראי השם לא יחלקו אחד על השני, שלא תהיה מחלוקת. זה אחד. דבר שני שאנו צריכים לדעת פה, נקודה מאוד בסיסית, והיא שאנחנו צריכים להתמלא בשמחה. ולכן אמר חייב איניש לביסומי עד על הידן, צריך להדביר כל כך את הדעת ולהתרומה למדרגה רוחנית כזאת גבוהה של ראיית טוב, של תיקון מידות, שאנחנו לא נבחין בין אדם צדיק לאדם שאינו צדיק. כי כשאדם חוטא, כותב מרן הראי"ה קוק זצ"ל, הוא חושב לאדם דברים רעים. אבל כשאדם נמצא בשמחה ובהתלהבות ובחיות ובאחדות והוא מחויב לקיים סעודה כמו שצריך, אזי מתרומם. הימים האלה, ימי הפורים הבאים עלינו לטובה, ירצו שיפעלו לנו לטובה, לאחדות ישראל, ושהקדוש ברוך הוא מתוך האחדות וריבוי התורה יוריד עלינו שפע עצום של ברכה אדירה. ירצו שנזכה לגדל דורות ישרים מבורכים מתוך שמחה וטוב לבה והרווחה גדולה. שיהיה כל טוב ופורים שמח. שיטת הסימנים, השיטה שתהפוך את הלימוד שלך לבלתי נשכח. מופץ חינם, להזמנות ותרומות תתקשרו עכשיו 052-5994-724. ועכשיו חדש, יצא לאור שיטת הסימנים למסכתות סוכה, ביצה וראש השנה.